حرس الحدود الإسرائيلي هو الجناح المعزز التابع لشرطة إسرائيل، وقد أسس عام 1949 بدور جهاز عسكري يحرس الحدود. إنفولايف تي في رافقت وحدة ميتيلان، وهي وحدة مكافحة الإرهاب، والتي تعتبر من نخبة الوحدات في شرطة إسرائيل. وتمتاز هذه الوحدة بخبرات قتالية واسعة النطاق، من أهمها سرعة جمع المعلومات الاستخباراتية والمراقبة، وتعمل هذه الوحدة في وحول منطقة القدس لمنع الإرهابيين من التسلل إلى القدس، وكذلك القضاء على الأنشطة الإجرامية من جهة الفلسطينيين في المنطقة. ويخضع مقاتلو هذه الوحدة إلى شهور عديدة من التدريبات الشاقة التي تطلب منهم مجهود كبير وقدرات جسمانية ونفسية عالية. فحتى نهاية هذا العام كانت هذه الوحدة مسؤولة عن اعتقال عشرات من الفلسطينيين. אנחנו כחלק מהיחידות, אנחנו יחידה של חוד החנית במג"ב ירושלים, במחוז ירושלים, בעוטף בעצם, כאשר היחידה הזאת, יחידת מטילן, היא פועלת גם בתחום מחוז ירושלים ובכפרי העוטף, שחלקם שייכים למחוז ירושלים, חלקם שייכים לצבא. היחידה, הייעוד המרכזי שלה בעצם זה לחימה ב... גם ארגוני טרור, גם בחדירות של תושבי שטחים לתוך הארץ, כאשר אנחנו מדברים על תושבי שטחים שאמורים להיכנס ולבצע או פעילות חבלנית עוינת או פריצות וגנבות לתוך תחום מחוז ירושלים. בעצם הייעוד המרכזי של היחידה זה מתחלק לכמה שלבים. אחד זה ביצוע מעצרים מתוכננים יזומים על פי מודיעין, כאשר המשימה הזאת ניתנת משלל גופי המודיעין, הן הצבאיים, הן המשטרתיים והן שב"כ ויחידות אחרות. זה אחד, שתיים, פעילות יזומות בעוטף ירושלים למניעת כניסת תושבי בעצם שטחים לתחום המדינה, כולל פגיעה בצוותי מג"ב שעל הגדר, פגיעה בתשתית הגדר, שזה בעצם נזק בלתי הפיך. אז היחידה בראשיתה הוקמה בשנת 97, שהייעוד המרכזי שלה היה בעצם זה צוות בתוך מג"ב ירושלים, שהייעוד המרכזי זה הפשיעה החקלאית באזור גזרת יהודה, מושבים למטה. בשנת 2000, עם התגברות הטרור, אז היחידה הפכה להיות יחידה שאמורה להגן על קו התפר ולמנוע חדירה של אנשים פנימה. ובעצם עם הקמת העוטף והמכשול בשנת 2004, היא שודרגה מצוות ליחידה, ורוב העיסוק שלה זה בתחום הטרור והפכה בעוטף ירושלים, אלא אם כן יש לנו מודיעין פלילי גם בתחום הזה. אנחנו מסוגלים גם לבצע פעילות גרילה בשטח פתוח עם הסוואה ויכולות, הסוואה, ציוד ואמצעים שחלקם אתם תראו היום וחלקם הם כמובן הם בגדר של מסווגים מאוד. אז יש לנו יכולות גם לשהות בשטח במשך ימים בלי שיראו אותנו, גם בשטח פתוח, גם בשטח בנוי, ולהתקדם בתוך תא שטח סבוך לכיוון היעד. נזם אعضاء هذه الوحده تدريبات للقبض على تجار سلاح فلسطينيين، وقد جرت هذه التدريبات في جبال القدس كمثالا لتدريباتهم التي تجرى عادة في مناطق بعيدة عن السكان المحليين. لهذا تم التدريب دون إصدار أصوات من إطلاق النار. אנחנו עומדים לראות תרגיל של היחידה, בעצם שזה ממחיש את הפעילות השגרתי של היחידה יום יום. אם תוכל לספר לנו מה אנחנו עומדים לראות. אוקיי, אנחנו נערכים לתרגיל אימון שאנחנו מבצעים בשגרה, כלל משטרת ישראל שמתאמנת ומתרגלת את עצמה. אנחנו בעצם מוצאים פה תרחיש של עוטף ירושלים, של עסקת נשק, קניית נשק מסוחר אמל"ח של השטחים, שמוכר אותו לסוחר ירושלמי. בעצם המטרה שלנו באותה פעילות להפסיק את מכירת אמל"ח. לוחמים שנמצאים בהסוואה בתוך נקודות מסתור בשטח, הם שלב ראשון יעצרו את העסקה. אנחנו נראה פה מבחינת תושב שטחים תגובה אלימה של נשק, הוא ינוטרל על ידי הלוחמים, לאחר מכן הסוחר השני יברח לתוך מבנה,
אנחנו נקטר את המבנה וננטרל את אותו חמוש, את אותו מחבל שפוגע בכוחותינו. تعمل وحدة ميتيلان على مدار الساعة وتخوض عمليات عسكرية كثيرة غير معلن عنها لحساسية أمنها، وقد أثبتت هذه الوحدة بمساعدة قوات الشرطة وشرطة الحدود وجيش الدفاع الإسرائيلي وشين بيت النجاح في تعزيز الأمن في القدس ومناطق خط التماس.